יאללה, תורך. יאללה, תורך. עכשיו ביחד. עכשיו ביחד. איזה מפגרים. בוא איתי. יאללה, מה אתה? לא, תפוק ציפור יענו. אחי באוטו. וואו, אני עובר. גורו גורו גורו. יאללה. בוא איתי תעשה את הריקוד שלי. יאללה, שתיכם ביחד. בוא, אני נותן את הסימון. איך עושים? אני לא יודע לעשות את אני זה. נותן. תעקוב אחריי. תעקוב אחריי. ידיים כאגרופים. קחתם בשוט, שוט, שוט. תחזיק. זה בלי שתייה, אחי. בלי לשתות. יאללה, זור. יאללה. איזה טבע.